מקמרפי? גברתי? מקמרפי, בואי הנה מיד. מקמרפי? מלדי! היי, חתיכת בנה שכמוך. מקמרפי, נא להציג את האורחת שלך. זאת אמא שלי! חברים, זאת קנדי סטאר. היי בחורים, מה נשמע? למה אתה כאן? עומס! תכירי, זה בילי ביביס. מבינה, הוא עדיין בתול. די. אל תדאג, לא רואים עליך. בואי שבי קצת איתי ונדבר. מקמרפי! בסדר! בואי, אני אראה לכם איפה אנחנו ישנים. מה, יש לכם כאן מיטות? יש לנו כל מיני סוגים של מיטות. סליחה, מר מקמרפי, נא להישאר בחדר הראשי. בסדר, בסדר! כאן! כאן. נראה לי פשוט רוצה לראות איך עושים את זה. תשמעי, דיברנו על מסיבה, חשבתי על זה. בוא נעשה מסיבה כאן. כאן? אתה צוחק. סמכי עליי. בטח, אבל איך ניכנס לכאן? היה מצוין. נכון? אני מצטערת, כמה זמן אבקש מהאורחת שלך ללכת. אבל רק הרגע הגעתי, מותק. בסדר, אחר כך בובה. תגידי יפה שלום לבחורים. ביי בחורים. בחורה טובה, מבית טוב. מה, מק, אתה באמת צריך לעשות את זה? בטח, למה לא? מסיבה? כאן במחלקה? אני הולך לעשות את המסיבה הכי משוגעת שהייתה אי פעם בבית משוגעים. קנדי? מוצא חן בעיניך, אה? להתבודד איתה? וואו. מה אתם יודעים? תהיה לנו מסיבה! תענו. מי דיבר עליכם בכלל? מה, אנחנו לא מוזמנים? לא. אבל למה? למה נמאסתם עליי, זה למה. אתם לא יכולים להצביע בגלל זה נקבה. אבל מק! ניסינו! בטח, צ'זוי. אבל אתם? מק, אתה יודע שאם הייתה לנו שוב ההזדמנות היינו עושים אחרת? יש משהו בתקנות נגד הצבעה נוספת? לא זכור לי. אז קדימה, תחזור מיד לעבודה. מקמרפי אין מספיק עבודה בשבילך? יש המון עבודה, אבל קודם יש פגישה של ועד החולים שלא מן המניין. מי זימן אותה? דוקטור דייל הרדי, הנשיא. דייל? כן, אחות ראצ'ט, זה נכון. לשם מה? לשם הקדמת שעות הצפייה בטלוויזיה לאחרי הצהריים. בחורים. אתם בטוחים שאתם לא מרגישים שמר מקמרפי רוצה לנצל אתכם? לא הייתם שמחים להעביר אותו למחלקה קצת אחרת? אחות, את לא יכולה להעביר אותו למחלקת המופרעים? כי יציאה הצבעה, נכון? הצבעה נוספת תספק אותך? אני רק רוצה לראות למי מהפרוחים האלה יש ביצים ולמי אין. יפה. כל מי שרוצה להעביר את שעות ההצבעה לאחר צהריים, שיצביע. קדימה להצביע. טילי? או, לפתוח את הטלוויזיה, קדימה לפתוח. עוד לא. לא כולם הצביעו. את רוצה להגיד לי שהצ'יפ צריך להצביע? התקנות אומרות כל החולים במחלקה. זאת הדמוקרטיה שלכם! בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. נראה מדוכדך, מר מקמרפי. תרצה אולי לרשום את זה ביומן המחלקה? רגע אחד. הישיבה ננעלה. רק רגע! הישיבה ננעלה! צ'יפ, בוא החוצה צ'יפ. בוא צוות תצביע צ'יפ! צ'יפ, אנחנו גברים או ספנפנים! אנחנו כאלה שדופקים או כאלה שדופקים אותם! בוא צוות תצביע צ'יפ! מק! מק! אחות ראצ'ט, היד שלו. או, פה אחד, קדימה, בוא חתיכת מפלצת, הכיסא הכי טוב בשבילך! שב! לפתור את הטלוויזיה, קדימה! בואו שבו! Off-balance move, no. Rebound, no. Tips to Jones. Baseline right. Gives it to Person. Back to EJ for three. Good. היי! היא גיבתה אותה! הרגע הצבענו! תחזור מיד לעבודה. דייל. לא, שבו! בילי שב! שבי! צ'ארלס! בילי! דייל! שבו, שם איתכם. מר מקמרפי?
צ'ארלס. רוץ! רוץ חתיכת בן זונה, רוץ! די, שלא... רוץ יא מלך, רוץ ותמסור לו! צ'ארלס! רוץ, אתה יכול לעשות את זה, רוץ! רוץ, קדימה! לא, קימה! אבל יש לך סיכוי! יש לך סיכוי!